שרבה של צפת תוקף את רמטכ"ל ודורש להדיח אותו, החבר'ה דתיים לאומיים כמו רב אבינר גם קורא לא להתגייס לצה"ל אם אין יחידות נפרדות, שרב ראשי לישראל מגבה את רבה של צפת, זה דבר בלתי סביר. אנחנו רואים הידרדרות והקצנה חסרת תקדים. שר הביטחון אביגדור ליברמן אומר שהוא ינחה לא לשתף באירועים את הרב הראשי הרב יוסף הראשון לציון, וגם את הרב אליהו, וגם את הרב אליהו שקרא רב הראשי של צפת שקרא לפיטורי שקרא לפטר את הרמטכ"ל, וכמובן את הרב אבינר. קריאה של הרבנים, אומר ליברמן, היא קריאה לא סבירה. מה פתאום רבנים מתערבים בפקודות צבאיות? רבנים ראשיים הם עובדי מדינה, והם לא יכולים להתבטא. קודם כל, אני הבנתי שכבר היום ניתנה הוראה שהרב אבינר שאמור להנחות את סיום קורס טייס, לא ינחה את סיום קורס טייס. אוי ואבוי לנו. והרב אליהו שאמור להזניק את מרוץ גולני, לא יזניק אותו. מה זה חרצה? הם בכלל לא בצבא. זה בערך כמו ההודעה הקודמת שלו, שהוא יפסיק את התקציבים לאלי, ואז הסתבר שהוא בכלל לא נותן תקציבים, הוא לא מוסמך לתת. אבל מה זה משנה? הוא גם אני המחכה לו. ליברמן מדבר מ-1996. אבל במסגרת מלחמת האחזות, ובהמשך לאייטם אשדוד, הוא היחיד לפחות, כחילוני אני מסתכל על זה, הוא היחיד שלפחות מניף את הדגל הזה, נגד הדיבור הזה על נשים, ונגד הדרת נשים. איפה חופש הביטוי שהזכרת לפני זה? מה אמר הרב אליהו? מה אמר הרב אליהו? אני אמרתי להגביל את הרב אליהו, שהרב אליהו יגיד מה שהוא רוצה. לא, אמרת שסוף סוף, אמרת שסוף סוף יש מישהו. שמעניש אותו מה, זה שהוא דיבר? בצבא? שמעת בעל חופש הביטוי. הוא לא יצבא אבל. לא, עונש, זה שבן אדם קם ואומר, רבנים לא צריכים לדבר ככה, ושם אותם במקום, לא כמו בנט שהתנצל והתאבד. תגיד לי, דור, אתה... חילוני, מדבר כמו חילוני, זה טוב. זה לא רק חילוני שנייה, אתה גם ליברל ודמוקרט. נכון. תזכיר לי, הרי היו לפעמים אמירות בוטות, אני חושב, קצת מצד שמאל, נגד הצבא. תזכיר לי אישיות אחת, ששר הביטחון, נגיד ליברמן, אמר, אתה דיברת ככה על צה"ל, לא מיימן שהוא חכם על דתיים, מישהו שהוא לא דתי ושמאלני, שהוא אמר, אתה יותר לא תופיע אצל הצבא. כן, אני בטוח שרבי, הוא יחליף אותם ליברמן בשוברים שתיקה. את אבינר באיזה... מה אתה מדבר? הוא שובר שתיקה, רב אבינר? הרב אבינר זה שוברים שתיקה. לא, הוא כאילו... לא, אני שואל דרוק, אני לא יכול במלחמת את הדוגמאות האינסופית הזאת עם מה היה לי. התגובה של ליברמן לעניין היא סתם, היא עוד קפיצת מדרגה בסיפור שאין בו שום דבר. אני לא יודעת למה מישהו מצפה שרבנים, ברגע שיש התנגשות בין הגיוס לצה"ל לבין הערכים של הדת ושל האמונה, למה מישהו חושב שהגיוס לצה"ל ידו תהיה על העליונה? לא היה כאן שום דבר נגד נשים דרור, היה כאן עניין של האמונה ולבוא להגיד שהצבא לא יכול להתנגד. עכשיו שנייה, לגבי הקריאה להתפטרות הרמטכ"ל, אתה יודע מה? במסגרת חופש הביטוי, לא רק שזכותו, אני גם מכירה הרבה אנשים שיגידו שהוא צודק. אני בעיניי, התגובה של ליברמן היא לגמרי לא ראויה לעניין הזה. אני באמת, אני דווקא איתך רוצה לשאול, מה הבעיה, הרי ההתייחסות היא להתבטאות שלהם. ואם אנחנו ותק מקודם, בתחילת התוכנית, קידשת, קידשת את זכות ההפגנה, גם ליד חופש הביטוי. רגע, והסכמתי איתך. פה, על מה רוצים, על מה רוצים להניש אותם? על מה רוצים, כביכול, כמו שקלמן אמר, בלי שיש לזה בכלל אפקט אפקטיבי, כן? אז בהינתן, שכרגע אפשר להגיד, ללכת עוד צעד אחורה, ולהגיד שכל הסערה עם הרבנים גם היא פיקטיבית. נכון, נכון, נכון. אז בדיוק, זה כולם פיקטיבי. כלום הם לא אמרו בלשם. אז בא מישהו אחד ומניף דבר פיקטיבי. דבר חילוני, פיקטיבי. אני אגיד לך יותר מזה, תיקח את כל קשת הרבנים והרבניות, מהצד הליברלי ביותר ועד החרדלי הקיצוני ביותר, כולם, כולם מסכימים ומאוחדים סביב הדרישה הזו שבני הציונות הדתית, דתיים, לא ישרתו בגדודים מעורבים. לא חייבים לשרת בגדודים מעורבים. לא, בסדר. לא, אם יש מישהו שרוצה. ואז המשיך התלמיד והקשה עליו ושאל, ואם כופים עליך, אז הוא אמר. אבל אין כפייה, אבל זה בדיוק העובדה. בגלל זה זה לא אמר אבל. פקודת השירות המשותף. אבל גם הרב אבינר, שאתה יודע שאני לא מחסידיו, מה אמר? אם כופים, אם לא כופים, אז אין דיון בכלל. אז אין דיון, הכל היה פיקטיבי. בקיצור, התלפים סתם יצאו. בקיצור, עכשיו אנחנו חייבים לכם 4 דקות מהחיים על דיון שעסק במשהו פיקטיבי.